מדובר בפרשייה מזעזעת שחשפנו במסגרת חקירה מורכבת ומסועפת, כשעל פי החשד זוג הורים, אח ואחות, קשרו קשר לבצע פשע ותקפו בצורה מחמירה את בת המשפחה, בחורה בת 18 באכזריות. על פי החשד, זוג ההורים שפכו על ביתם חומצה בסיוע האח ואחות, תוך שהם תוקפים אותה באלימות קשה באמצעות אלות ומוטות ברזל, תוך הצגת נסיבות פציעתה כניסיון התאבדות. הודות למאמצי בית החולים, הרופאים הצליחו להשיבה להכרה באופן שחוקרי משטרת ישראל הצליחו לגבות את עדותה ולשמוע את גרסתה. כלל המעורבים בפרשייה נעצרו, והבוקר הוגשה הצהרת תובע בבית המשפט, ובימים הקרובים יוגש נגדם כתב אישום ובקשה למעצר עד תום ההליכים. אנו מבקשים מהציבור, ככל שעולה חשד לקיומה של אלימות במשפחה, לא להסס ולדווח מיד למשטרת ישראל.